ברוכים הבאים לקורס מערכות ספרתיות עם ליביו. היום נדבר על אלגברה בוליאנית. אנחנו רוצים עכשיו להגדיר כללים לאלגברה חדשה שדומה קצת לאלגברה המסורתית שאנחנו מכירים, שמורכבת משלושה אלמנטים. אלמנט ראשון זה אברי הקבוצה. מי משתתף פה במשחק? יש כאן שתי ספרות בלבד שיכולות להשתתף במשחק, 0 או 1. אנחנו נדבר במקרה שלנו על אלגברה בוליאנית דו-ערכית, כלומר שני ערכים אפשריים. אלמנט נוסף זה משתנים, כמו שיש באלגברה סטנדרטית שאנחנו מכירים. X, Y, Z, W וכו', הם סמלים שמייצגים את אברי הקבוצה. ולסיכום, האלמנט השלישי זה הפעולות שאנחנו מבצעים על המשתנים, כללי הפעולה. אנחנו נגדיר 3 פעולות בסיסיות. AND, שזה כמו פעולת כפל, מסמנים אותה בתור כפל. OR, שמסמנים אותה בתור פלוס. ו-NOT, או משלים, שמסומן בצורת טאג. בואו נכיר את האופרטורים הלוגיים קצת יותר לעומק. פעולת AND, מקובל לכתוב אותה כ-X כפול Y או X and Y. איך מסמנים אותה? קודם כל, מה זה אומר? לפני שמסמנים, הביטוי שווה ל-1 אם ורק אם X וגם Y שווים ל-1. הסימון הגרפי הוא מין חצי פיתה. A ו-B נכנסים, זה הכניסות, נכנסים לתוך שער N שצורתו כחצי פיתה כאמור, ויוצא A כפול B. פעולה נוספת זה X ועוד Y, כלומר X או Y, פעולת O, שפירושה הביטוי שווה ל-1, אם לפחות אחד מ-X או Y שווה ל-1, כלומר אם X לבדו שווה 1, אם Y לבדו שווה 1, או אם גם X וגם Y שווים ל-1, אז תוצאת הביטוי תהיה שווה ל-1. הסימון הגרפי, עוד לפני הסימון הגרפי, רק אם X שווה 0, Y שווה 0, אז הביטוי שווה ל-0, כמו שאמרתי קודם. והסימון הוא A ו-B נכנסים לתוך מין חללית כזאת, שנקראת שער אור. לפעמים זה מצויר כבננה, ומה שיוצא החוצה זה A או B, או A פלוס B. השער האחרון שלנו הוא X tag, שמסומן גם כ-X גג, וגם נקרא not X. מה עושה השער הזה? השער הזה עושה פעולה מאוד פשוטה, נכנס אליו רק משתנה אחד. אם נכנס X שווה 0, אז X גג שווה 1, הוא פשוט הופך את הביט. אם נכנס X1, אז X tag או X גג שווה ל-0. השער מסומן כמשולש עם עיגול בקצה, שנכנס אליו משתנה A ויוצא משתנה A tag. חשוב לשים לב שכל הפעולות שצוינו, במיוחד כפל וחיבור, הם לא בדיוק כפל וחיבור אריתמטי, כמו שאנחנו רגילים מאלגברה מסורתית, אלא פעולות לוגיות שעובדות על ביטים. X מייצג ביט, Y מייצג ביט. X כפול Y זה לא אריתמטית 1 כפול 1 או 1 כפול 0, אלא פעולה לוגית בין שני משתנים. אנחנו נראה אותה הרחבה בהמשך. כנ"ל X tag זה לא נגזרת של X, אלא פעולת NOT שבוצעה על X. דרך נוספת להתבונן בביטויים בוליאניים כמו שראינו, היא בעזרת טבלאות אמת. מה זאת טבלת אמת? טבלת אמת מורכבת משני חלקים. החלק השמאלי שלה מייצג את המשתנים שעליהם עושים את הפעולה. החלק הימני זה ביטוי שאותו אנחנו רוצים לבחון. עכשיו בצד השמאלי של הטבלה אנחנו נמלא את כל קומבינציות הערכים שהמשתנים יכולים לקבל. ולהלן האפשרויות 0, 0, 0, 1, 1, 0 ו-1, 1. כדי לסדר את זה בצורה נוחה שלא נשכח אף שורה,
ממספרים את השורות האלה לפי הערכים הבינאריים מ-0 עד 3. כלומר, השורה הראשונה מייצגת 0 בינארי, השנייה מייצגת 1 בינארי, השלישית 2 בינארי והרביעית 3 בינארי. בצד ימין של הטבלה אנחנו נמלא את ערכו של הביטוי x כפול y עבור כל קומבינציית ערכים. 0 כפול 0 זה 0, 0 כפול 1 זה 0, 1 כפול 0 זה 0, ו1 כפול 1 זה 1. בצורה דומה נבנה טבלאות אמת גם עבור פעולת אור. אותם קומבינציות של משתנה כניסה, רק הערכים של הביטוי יהיו שונים מהביטוי של end. וטבלה האחרונה זה טבלה של not. הטבלה של not קצרה יותר, כיוון שיש פה משתנה אחד בלבד ולא שני משתנים, לכן יש שתי קומבינציות, או 0 או 1. בואו נסכם את עניין טבלת האמת, כמה שורות יש בכל טבלת אמת של n משתנים, והתשובה היא 2 בחזקת n. כאשר יש לנו שני משתנים, כמו ב-or ו-end, אז הרי שיש פה 4 שורות בטבלה, וכשיש משתנה כניסה אחד, כמו x, שעושים עליו not, אז יש פה 2 שורות. אחרי שהכרנו את האופרטורים הבוליאניים, הגיע הזמן לכמה כללים, זהויות אלגבריות. הכללים שלנו הם אקסיומות בסיסיות ואינם דורשים הוכחה. כלל אחד, האיבר הניטרלי. איבר ניטרלי בחיבור הוא 0. אם אני מחבר x ועוד 0, אני שומר על ה-x. בכפל האיבר הניטרלי הוא 1, x כפול 1 שווה x. כלל 2, איבר משלים. מה קורה אם אני עושה פעולה בין איברים משלימים? בחיבור זה x ועוד המשלים שלו x גג או x תג, תמיד שווים ל-1. אם אתם לא מאמינים, אתם יכולים לבדוק ולהציב x שווה 0, ואז 0 ועוד 1 שווה 1. אם תציבו x שווה 1, אז 1 ועוד 0 שווה 1. בכפל, מכפלה של איברים משלימים תמיד נותנת 0, כי 0 כפול 1 זה 0, ו1 כפול 0 זה 0. כלל 3, חילוף, מזכיר חילוף באלגברה מסורתית, x ועוד y שווה y ועוד x, ובכפל אותו דבר, x כפול y שווה y כפול x. שימו לב, מבחינת סימון, שלפעמים אנחנו רואים נקודה כסימון לכפל, ולפעמים אנחנו רואים רצף של אותיות, שהכוונה היא שיש כפל בין האותיות, זה כפל בדומה לאלגברה המסורתית, אבל כאן הוא מייצג כפל בוליאני. כלל 4 והאחרון זה כלל הפילוג. בחיבור זה כלל שמוכר לנו מהאלגברה המסורתית, x כפול סוגריים y פלוס z שווה x y, כלומר כופלים את x במחובר הראשון, ועוד x כפול המחובר השני, xz. בכפל זה טיפה שונה, זה x ועוד מכפלה, x ועוד yz, אז כאן עושים x ועוד הכופל הראשון, כפול x ועוד הכופל השני. עיקרון נוסף שיעזור לנו בפישוטים בהמשך של זהויות בוליאניות הוא עיקרון הדואליות. מה אומר עיקרון הדואליות? כל זהות בוליאנית תקפה תישאר תקפה אם נחליף שני דברים. כל פעולת end נחליף אותה לאור בשני האגפים, וכל 0 שנראה נחליף אותו ל1 ולהפך בשני האגפים. בואו נראה דוגמה מהזהויות שכבר ראינו. אם אני מדבר על איבר ניטרלי בחיבור, אז הרי שאם אני אחליף את החיבור בכפל ואת ה-0 ב-1, אני אקבל את זהות האיבר הניטרלי בכפל. בצורה דומה, איבר משלים, הופכים את הפלוס לכפל. בצורה דומה, חוק החילוף, הופכים את כל פעולות החיבור לפעולות כפל. וחוק הפילוג יותר מורכב קצת. שימו לב שאני צריך לבצע את כל ההחלפות בשני האגפים. באגף שמאל אני מחליף את הכפל x כפול סוגריים בחיבור, ואת הפלוס בין ה-y ל-z בכפל. גם באגף ימין אני צריך לבצע את פעולות ההחלפה. x כפול y הופך ל-x ועוד y. x כפול z הופך ל-x ועוד z, והחיבור בין xy ל-xz
הופך לכפל, זה החץ האדום, בין x פלוס y ל-x פלוס z. עכשיו נכיר רובד מעל האקסיומות שלמדנו, רובד של משפטים. משפט ראשון הוא משפט הכפילות. מה קורה כשעושים פעולה בין משתנה לעצמו? כאשר מחברים משתנה לעצמו מקבלים x, x ועוד x נשמר x. אותו דבר בכפל, כאשר כופלים משתנה בעצמו מקבלים x. משפט שני, annihilation באנגלית, איבר שולט בעברית אולי. בחיבור האיבר השולט הוא 1, כלומר כל מה שנחבר עם 1 התוצאה תמיד תהיה 1. בכפל האיבר השולט הוא 0, כל מה שנכפול ב-0 נקבל 0. משפט 3 הוא משפט המשלים. אם אני עושה משלים של משלים, אני חוזר למשתנה עצמו. כלומר, x tag שעושים עליו עוד פעם פעולה של tag, מקבלים x. משפט 4, חוק הקיבוץ, דומה לאלגברה מסורתית. בחיבור זה x ועוד סוגריים y פלוס z. אפשר לקבץ את ה-x ועוד y ביחד בתוך סוגריים ולחבר עם z. בכפל אותו דבר, x כפול סוגריים yz. אפשר לקבץ את ה-x וה-y ביחד בתוך סוגריים ולכפול ב-z. משפט 5 הוא מאוד חשוב, משפט דה מורגן, מורכב משני חלקים, בחיבור ובכפל, יהיה מאוד שימושי בפישוטים בהמשך. דה מורגן בחיבור, מה שהוא אומר זה שאם אני מחבר שני משתנים ועושה על התוצאה טאג, זה כמו לעשות שתי פעולות. זה לשים את הטאג על כל אחד מהמשתנים בנפרד, זה הפעולה הכחולה, ולהפוך את החיבור לכפל, זאת הפעולה האדומה. בדה מורגן של כפל אני עושה פעולות דומות. כאשר יש לי x, y, טאג, זה לשים את הטאג על כל אחד מהמשתנים ולהפוך את פעולת הכפל לפעולת חיבור. משפט שישי ואחרון להיום זה משפט הצמצום שאומר x ועוד xy שווה x. אותו דבר בחיבור, x כפול x פלוס y שווה x. בוודאי אתם שואלים את עצמכם איך אפשר להוכיח את המשפטים האלה. אם כן, יש שתי דרכים להוכיח, וזה נראה בשקפים הבאים. בשתי דרכים, באמצעות הכללים, האקסיומות שראינו קודם, וכל מיני פישוטים אלגבריים, וכן באמצעות טבלאות אמת. נדגים עכשיו הוכחת משפט באמצעות פישוט. נראה למשל את משפט 1א, שאומר x ועוד x שווה x. נוכיח אותו בשיטת הטענה והנימוק. טענה ראשונה, x ועוד x, אפשר להרחיב אותו ל-x ועוד x כפול 1. למה? כי כלל 1ב' אומר שאיבר ניטרלי בכפל זה 1. אז אם אנחנו כופלים ביטוי ב-1, הביטוי נשאר אותו דבר. מכאן אנחנו מרחיבים את ה-1 ל-x ועוד x tag, על פי כלל 2א, שאומר שאיבר משלים בחיבור נותן 1, כלומר x ועוד x tag זה 1. אם אנחנו נמשיך ונפשט לפי כלל 4ב' חוק הפילוג בחיבור, תסתכלו עליו אחר כך, תריצו את הסרטון אחורה, ותראו שהביטוי הזה של מכפלת שני סכומים, זה בעצם כמו לקחת את המחובר הראשון בכל אחד מהסוגריימים, שזה x, ועוד המכפלה של שני המחוברים האחרים, שזה x ו-x tag. אם נמשיך הלאה, נקבל ש-x נשאר אותו דבר, ו-x כפול x tag, לפי כלל איבר משלים בכפל, כלל 2ב' שווה ל-0. ואנחנו די קרובים לסוף, x ועוד 0 כמובן שווה ל-x. למה? לפי כלל איבר ניטרלי בחיבור. 0 הוא איבר ניטרלי בחיבור. ומכאן הגענו לסוף ההוכחה, מה שהיה להוכיח. ניתן להוכיח את משפט 1ב' שאומר x כפול x שווה x, על סמך עיקרון הדואליות. אני מזכיר לכם את עיקרון הדואליות, החלף כל פעולת חיבור בכפל ולהפך, והחלף כל אחד באפס ולהפך, משני צידי האגפים. עכשיו נראה דוגמה להוכחה באמצעות טבלת אמת. נוכיח את כלל א' 4א, כלל הפילוג, x כפול
y פלוס z שווה xy פלוס xz. בהתחלה נכניס את המשתנים לטבלת אמת ונרשום את כל הקומבינציות האפשריות של הערכים שלהם. יש 8 קומבינציות כאלה, 2 בשלישית, 0, 0, 0, 0, 0, 1 וכו'. ועכשיו נבנה שלב אחרי שלב בטבלת האמת את כל הביטויים שמופיעים באגף שמאל של הזהות. יש כאן את y פלוס z. עבור כל קומבינציה של x, y, z נבנה את הערך המתאים של y פלוס z. בעמודה נוספת נבנה את הביטוי המלא שבצד שמאל, באגף שמאל של הזהות, שזה x כפול סוגריים y פלוס z. נדגים איך אנחנו מחשבים את הערכים האלה עבור שורה מספר 2. בשורה מספר 2 אפשר לראות ש-y שווה 0, z שווה 1, לכן y פלוס z שווה 0 פלוס 1 שווה 1. ובשורה הזאת אנחנו רואים ש-x שווה ל-0, ולכן x כפול סוגריים y פלוס z שווה 0 כפול 0 פלוס 1, וזה שווה 0. פשוט הצבה בכל שורה ושורה של ערכי המשתנים המתאימים באותה שורה. עבודה נוספת, טבלה נוספת, נעשה עבור אגף ימין. גם באגף ימין נעשה x, y, z עם כל הערכים שלהם, ונבנה שם עמודה לכל אחד מהביטויים, ל-xy, ל-xz ולסכום שלהם, xy פלוס xz. נדגים את זה גם בשורה השנייה. בשורה השנייה אנחנו רואים ש-x ו-y שווים 0, לכן המכפלה שלהם היא 0. ו-z שווה 1, לכן x כפול z שווה 0, 0 כפול 1. והסכום שלהם, של שתי המכפלות, הוא 0 כפול 0 ועוד 0 כפול 1, והתשובה הסופית היא 0. אנחנו יכולים לראות מטבלת האמת שעבור כל אחת מהשורות בשתי טבלות האמת שבנינו עבור כל אחד מהאגפים, אנחנו רואים שערכי x כפול y פלוס z שווים לערכים של xy פלוס yz עבור כל צירוף של xyz. אם נעבור שורה בטבלה, נראה שכל הערכים פה עבור כל אחת מהשורות שווים לכל הערכים פה בצד ימין של xy ועוד xz. שורה ראשונה זה 0, שורה שנייה 0, שורה שלישית 0, שורה רביעית 0, שורה חמישית 0, שורה שישית, שביעית ושמינית m1. סיכום השיעור. אז מה למדנו היום? למדנו את מרכיבי האלגברה הבוליאנית, שזה איברי הקבוצה, 0 ו-1, משתנים x, y, z, ואופרטורים, כפל, חיבור ונוט, משלים. למדנו איך להציג ביטוי בצורת טבלת אמת. בצד שמאל של טבלת האמת יש את המשתנים, בצד ימין יש את ערכו של הביטוי עבור כל קומבינציה של המשתנים. למדנו כללים או אקסיומות של אלגברה בוליאנית, כמו איבר ניטרלי, איבר משלים וכו'. למדנו משפטים שהם רובד נוסף שאפשר להוכיח אותו. ולמדנו שתי שיטות להוכיח משפטים. שיטה אחת על ידי פישוט אלגברי בעזרת הכללים, האקסיומות. אפשרות שנייה זה באמצעות טבלת אמת, שהצלחנו להוכיח בעזרתה גם אקסיומה כמו למשל חוק הפילוג.